המותג הפרטי של רמי לוי מציג נבחרת השפים. אני עומד להכין רביולי בטטה ומסקרפונה שירגש אתכם ואותי. אני בוחר את הירקות הכי טריים ואת המסקרפונה הכי משובחת. מכין את הרביולי הכי מרגש. אני מבשל אותם בתוך רוטב עגבניות ושמנת מופלא. טוב, לי כבר יש דמעות מהמנה הזאת. רביולי בטטה ורוטב שמנת עגבניות של השף מאיר אדוני. המותג הפרטי של רמי לוי מציג. מנות שף במחירי רמי לוי. בתיאבון.